יש לך הכל, אבל אין לך אותך. הם צועקים שאתה מלך ואין פה ממלכה. אתה גיבור ולנצח מלחמה, אבל תמיד נופל בקרב מול עצמך. עד שתבוא הרוח הטובה, היא תלטף ותקלף ממך קליפה אחר קליפה. תרשה לעצמך לגדול כנף ועוד כנף, לחיות בלי לפחד, למות מאהבה. מירים היא עמותה שנותנת הזדמנות שנייה ולפעמים אחרונה לנוער בסיכון, שמושיטה יד לאלה שכבר אין מי שיושיט להם. לשנות סיפור חיים זו לא סיסמה, זו משימת חיים של כולנו. מירים, משנים סיפור חיים.